בואו תתארגן ליום שישי, בואו נתחיל. אז אני צריכה כל כך להתקלח ואני אחזור אליכם. טוב, סיימתי להתקלח ולהתלבש. שמתי ג'ינס, הנה, וחולצה מנומרת כזאת יפה מנומרת. עשיתי צמות קוקו. עכשיו, תראו אותה מאחורה. מעולה. אז עכשיו, ממה נתחיל? הצבעתי בזה, בוא נלך. אוקיי, אז אני צריכה לשים את זה. אז כאילו ככה, שפשף. גם קצת במצח שפשף. בגרון אני אוהבת. זהו. עכשיו אני צריכה לשים את זה, פתחתי את המחשב, בוא נלך לשים. זה קפוא. עכשיו השלב של הבושם. פתחתי את הבושם, בוא נשים. זה הבושם עם הריח הכי טוב שיש בעולם, אני אומרת לכם. ותראו את הלבובו שלי, 6-4, טלאם, לבובו מקרי. עכשיו בוא נתארגן. עכשיו אני צריכה לשים אותו. בואו נשים. ועכשיו אחת מהצמידים שלי זה פה למטה. בואו נראה. זה לא שלי. אני אגיד לכם שזה הצמיד האהוב עליי. אז אני אשים את זה, וזה גם ככה לבן ליום שישי. גם את המעבר שלי קצת להתאוורר. בוא נתחיל. התאווררתי קצת. יופי. עכשיו הגיע הזמן לבחירת כפכפים. אני לוקחת את הכפכפים האלה, תראו. הם כאילו או את אלו או את אלו, אני ממש מתלבטת. טוב, אני אקח את אלו, הם יותר נוחות כאלו סטייליות. עכשיו אני שמה ותעקבו לחלק 2.